זה חמור, מאוד רך למגע נעים, מפעילים אותו עם האצבע האמה, פה בחלק הזה, האמה, רק האמה למטה, למורידה את הראש כלפי מטה, האצבע הזאת, האצבע המורה, היא מחזיקה את הראש למעלה, צריך קונטר, שאר האצבעות, הוא יכול לשחק בחלק התחתון כאן, האצבע הזאת בסך הכל למטה נותנת את החושש ללחי כאילו שהוא לועס, ושוב, כשאני מוריד את הלחי, את הפה למטה, אז אני עובד גם עם האף, לא באוויר, עליי ככה, וזה חמור, הוא נהדר להצגות שבהם יש חמור, ויש הרבה הצגות עם חמורים. אז הנה, כך כלפי מטה, אתם רואים? שוב, תנועה של אף, תנשמו גם אתם דרך האף, ולחפש את כל המרחב שיכול להריח, וכמובן, הוא מחפש אוכל שנלו לאכול. עכשיו, גם כשהוא מדבר לדוגמה, שאתם רוצים שהחמור ידבר, ולא משנה איזה טקסט הוא אומר, אז יש משפטים שהוא אומר, ויש משפטים שהוא לא אומר, אבל מתכוון אליהם. ולכן, כבעל חיים, הוא מחפש אוכל, אז גם הוא פוגש את החבר שלו, החתול, ואומר לו, בוקר טוב, חתול, מה שלא אומר לו, והוא חושב עליו, זה אולי יש לך משהו לאכול, וכדי שזה יבוא לידי ביטוי, אז יהיה, בוקר טוב, חתול, לאיפה הולכים היום? הוא לא אמר שהוא רוצה לאכול, אבל בתנועות שלו אנחנו הבנו שהוא מחפש אוכל. זה מאוד חשוב לעשות את זה, כי כשילדים מסתכלים על זה, אתם פותחים עוד ערוץ של קשב, הערוץ שבו הם חושבים על החיה. כשמסתכלים על החיות, הם אומרים לעצמם, מה הוא אוהב לאכול? הייתי נותן לו לאכול. זאת הנקודה. תחשבו גם על הטקסט שאומר, אבל גם על מי שנמצא מתחת לטקסט. תודה.